עקרון המסעדה. מה שהעליתי בחכתי זה כזה דבר, אני מצלמת אותך עכשיו. כן. זה ככה. הקרון הראשון כאן זה הקרון מסעדה. אחריו יש קרון מחלקה ראשונה. את מצלמת פה, לא אותי. לא חשוב, אני מסתכלת עלייך. רגע, אז אנחנו צריכים ללכת גם לראות את קרון המסעדה. אין מה לראות. אין מה לראות. אין מה לראות. הוא ריק. הוא ריק, חם שם, מסריח שם. המחלקה הראשונה שם אחרי המסעדה. מסריחה עוד יותר. ראשונה או שנייה? ראשונה. ראשונה מסריחה? מה זה מסריחה? אני לא המשכתי ללכת. תקשיבו, אם אין חלון איך אפשר? נכון. בקיצור, אני עכשיו... תקשיבו, אנחנו פעם היינו ב-5-6 וכדי להגיע לזה הם היו צריכות לעבור את המסעדה. איך זה היה? 5-6 זה שם. נכון. למה הם עברו את המסעדה? לא עברו את החדרים האלה כדי להגיע למסעדה. הם עברו את... היינו בחמש, שבע, שמונה כדי להגיע לנדחת תשע. טוב, אני הולכת לשם, אני...